אז השיעור הוא כמה ככותבת הגסה. אז השולחן ערוך כותב לנו את זה בסימן תפרש י' ח'. כמה זה שיעור ככותבת הגסה? והוא פחות מקבצה מעט. זאת אומרת צריך שיהיה פחות מקבצה. לחומרה אנחנו אומרים כבצה בלי קליפתה, לכל ההלכות שבתורה חוץ מנטילת ידיים אומרים שזה בצה בלי קליפה. יש לנו מחלוקת גדולה מה הגדר של הקליפה של הבצה. האחרונים, הנודע ביהודה, חתם סופר, עד הרשש בכוונות של חנוכה, כותבים שזה שליש בצה. למעשה זה לא נכון, כמו שרב חיים נאי אומר, שזה בין דירם אחד לשניים, בין ארבע גרם לשש גרם. בסדר? זה השיעור שיש לנו בעניין הזה. אז בואו נחשב את השיעורים לפי מי שאומר שזה... אני אתן לכם את הכל. לא, תשבור את הביצה, שבור את הביצה ושים את הקליפות לבד ותראה כמה גמרא זה. קליפה לבד, קליפה של ביצה, מה יש הבדל כאלה? זה מעניין, איך הם אומרים שזה שליש? האור לציון אומר לי, מה שכתבו הפוסקים זה העיקר. כל הפוסקים פה אחד אומרים לי, זה שליש ביצה, שזה שליש ביצה. במציאות זה לא בשטח. הרב חיים נאי טוען שזה לא בשטח וסבא הולך אחריו. הוא אומר שזה בין דירם לשתיים, זה בערך 4 גרם, בין 4 ל-6 גרם. בוא נחשב את הדברים בצורה ברורה. הביצה היום היא שווה 50 גרם. היום הביצה 50 גרם, כזית זה 25 גרם. אחרי שהדירם ירד והכל זה השיעור. עכשיו, אם אני אומר שביצה זה 50 גרם, תוריד לו, בוא נחמיר, 6 גרם. תוריד לו 6 גרם. כשאני מוריד 6 גרם, אז אני הגעתי ל-44. ביצה בלי קליפה, 44. בסדר? עכשיו, אומר לי, פחות מכביצה מעט. אז זה השיעור של ביצה, פחות מזה, זה ככותבת הגסה עדיין אסור. אז זאת אומרת שאם אתה לוקח 45 גרם, זה אסור מהתורה עדיין. פחות מזה מותר. אחר כך השולחן ערוך מעתיק לי דברי הר"ן, שאומר שמנהג העולם לאכול שתי שליש ביצה. וככה הלכה. כולם פוסקים את זה להלכה, זה מעניין. שהר"ן כותב לי שמאכילים אותו כשני שליש ביצה בינונית. כמה זה שתי שליש ביצה? בואו נעשה חישובים. 44. שתי שליש מ-44. מה פתאום? 28.5. אתם איתי? בסדר? בדיוק? שתי שליש ביצה זה 28.5, זה השיעור. אז לכל חזור עדיין כתב לי עגול, ואני לא אכפת לי כל כך. לא, חבר'ה, לא לדבר. אני לא יכול שמדברים. כן? מי שרוצה לדבר, בחוץ. זה ממש מפריע לריכוז. אי אפשר, זה ממש מפריע. כן? אז אם כן, שתי שליש ביצה זה 28.5 גרם. 28.5 גרם זה שיעור של שתי שליש. לא אכפת לי שאומרים 30, למה? כי באמת לא צריך שתי שליש. אליבא דאמת השיעור הוא פחות מקבצה, זה האיסור, פחות מזה. נהגו שתי שליש, אז אני לא כזה אעשה סיפור מזה, וזה גם יכול להיות שהקליפה הוא לא 6 גרם ויכול להיות 4 גרם. זה לא משנה, אבל תשאל אותי מה לכתחילה, מה השיעור הוא? זה השיעור, 28.5 גרם. זה שיטת חזון עובדיה, זה הלכה למעשה. לפי האור לציון ושיטת האחרונים שאוחזים, שהקליפה זה שליש, אז בואו נעשה חישובים איך זה עובד. 50 גרם, תוריד מזה שליש. כמה זה שליש? 17. כן, תוריד בערך 17. ב-50, לא הגיוני, אבל זה מה שכתוב. טוב, זהו. יש לי בעיה שכל האחרונים פה אחד אמרו לי שיעור ואני בבעיה. אין לי אף אחד באחרונים שאומר אחרת. אז להלכה אני לא פוסק ככה, אבל אתה לא יכול להתחמק שיש פה בעיה. בוא רגע נחשב את זה. בוא. אז כמה זה יוצא? 33. 30, הורדתי 17 מ-50, 33. כמה זה שתי שליש מ-33? 22. חשבון פשוט. אז יוצא שלפי האור לציון זה 22, רגע, ולפי חזון עובדיה זה 28.5. בסדר? הסתדרנו? לא אכפת לי לעשות כמו חזון עובדיה. שוב, למה? כי
כי כל הדין הזה ששתי שליש זה חומרה, מנהג, עיקר הדין, זה לא ככה. אם אני עושה 30 אפילו, 28, אור לציון לא יגיד לי שאני חייב פה, זה רק מנהג. נכון, הוא לא יברך בקעת המזון. כן, נכון, זה לא הבעיה, נכון. תלוי מכל אחד עם ההלכות שלו. הוא אומר לי שזה 22. לא אכפת לי פה לא להחמיר את האור לציון, כי זה סך הכל מנהג של הרען. אני לא, זה לא דין. הדין הוא פחות מקבצה, זה השיעור, ופצריך פחות מזה. אז לא אכפת לי כל כך, זה לא כזה סיפור. אז מי, לפי האור לציון זה 33. אם אני אוכל 28, אז לא חייב. מובן? תאמין? כאילו, לא כזה סיפור, לא בשמיים. אז להלכה, מדובר פה בחולה שיש בו סכנה, אנחנו נקל ב-28.5 גרם. לא לעשות 30 עגול. 30 עגול זה לא כדאי, וזה מתקרב ל-33 של האור לציון. זה אני מסתבך, אתה מבין? הרי ההלכה היא שזה פחות מקבצה, זה חייב מהתורה. אם קבצה בלי, אם קבצה בלי קליפה לשיטתו זה 33, שאני אוכל 30, יכול להיות שאני מתחייב חטאת. אתה מבין? זה גבולי. אז אני לא... זה 28. פחות מקבצה. מחלוקת. שיטת מחלוקת. שיטת הגרגול מרבבה, קבצה בלי קליפה, והבניין ציון החדשות חולק עליו ואומר עם קליפה. אנחנו להלכה פוסקים בכל התורה כולה בלי קליפה, כולל בהלכות סוכות. שמחייבים בסוכה, מחייבים בסוכה, בביצה בלי קליפה, באכילה בסוכה. נכון, ככה יוצא. אז הוא אומר לי, המנהג שתי שליש ביצה. הוא אמר לי שהמנהג, המנהג הוא שתי שליש ביצה. הפער בין חצי ביצה לשתי שליש ביצה הוא לא גדול. הרן אומר לי שהמנהג הוא שתי שליש ביצה, ומרן פוסק אותו. אתה מבין איך זה מסתבך, כאילו. אז אנחנו צריכים ללמוד את ה... אנחנו יודעים מה האמת, יודעים מה המנהג, יודעים את הדעות, ואז אתה יכול לנווט. אז לא הייתי ממליץ על 30, ממליץ על 28.5, לא נורא. נפח. עוד לא דיברנו על נפח. כל זה מדובר פה, מה צריך לאכול. עכשיו, נפח או משקל, זה דבר ברור שהולכים בנפח ולא במשקל. כמו שבחזון עובדיה חלק ב', בתשובות העריך בזה, זה ברור שהולכים בנפח. הרב מזוז בתשעיניים שאל את הרב את הסבא, ויש הקלטה מזה, והוא אמר לו, הולכים לפי נפח. הלקוט יוסף טוען שלא ככה, אני חושב שהוא חזר בו גם כן. ודאי שלהקל ביום כיפור לא בא בחשבון להקל ללכת לפי משקל. הולכים לפי נפח זה ברור. יש לנו תוספת. מה השיטה הזאת? לפי השיטה הזאת כאילו כן. אנחנו אומרים שלא, אנחנו אומרים 44. 40, יותר מזה, 47. נכון, לפי השיטה הזאת ככה אור לציון מחמיר. ככה הוא נוקט, בסדר? זה כל האחרונים, כאילו זה משהו מוזר. זה התחיל מהנודע ביהודה, חתם סופר, וגם הרשש בכוונות של חנוכה גם נוקט ככה, זה משהו מעניין. כזית זה 25 גרם. כזית לכולי אלמה, כזית לכולי אלמה 25 גרם. זה חצי ביצה. לא. לעניין זה כזית עם קליפה. לעניין כזית שאמרו, זה כזית עם קליפה כנראה. כזית זה 25 גרם, עם קליפה. כזית עם קליפה. כן. חזון עובדיה חלק ב' בתשובות, יש לו הערה ארוכה. מפורש הוא כתב נפח, אף פעם הוא לא כתב. כל מה שהוא כותב בספרים משקל, אני פעם שאלתי אותו, זה היה בתשמ"ה. היינו בסוכה עם אבא יחד שם, שאלתי אותו, מה זה, אתה אומר כל היום משקל, מה עם נפח? הוא אומר, זה מה שנהוג של משקל, אבל האמת זה נפח. הוא אומר, המנהג משקל, אבל נפח זה אמת. זה נכון שגם בספר הוא כותב גרמים, כי קשה לשער בנפח ולא מדברים על זה, אבל האמת שהולכים בנפח. נכון, נכון. ממש, ממש, ממש ככה, תן לו מוסר, מה את שואל אותי?
ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הם רוצים, הם כתורה מסיני קיבלו את חזון עובדיה כאילו זה נפל מסיני. ויש דברים שהוא לא התכוון לזה. אתה שואל אותי, אם סבא היה פה, הייתי שואל אותו. הוא אומר לך, לא, לא התכוונתי בדיוק. הוא כותב לי שמה, זה יש שמה טעות ברורה. הוא כותב שמה שנותנים לו לאכול פחות מכשיעור, שזה לחמניה 30 גרם. לחמניה 30 גרם. זה ברור שזה טעות. למה זה טעות? כי יש לנו בתוספתא, כתוב, פת סופגנין משתערת כמות שיעור. זה הלכה ברורה. פת שיספוג, משערים אותה כמות שהיא. זה נפח. זאת אומרת שלא משערים את זה כאילו זה מעוך, משערים את זה כאילו זה נפוח. נחלקו האחרונים, מה הכוונה? שיטת אגרות משה בין לחומרה בין לקולה אפילו לברכה האחרונה, שמשערים אותו ככה, כמות שהוא, עם כל האווירים, גדולים וקטנים. מבחינתו פרוסת לחם, הוא אומר על פרוסת לחם, שהיא שוקלת 30 גרם, כן, לחם פרוס, הוא אומר שמספיק 9 גרם של בערך ברכת המזון. הוא אומר שליש מספיק. זה שיטת האגרות משה. הרב אלישי פוסק את זה לחומרה ולא לקולה, לאגרות משה אפילו לקולה. זה שיטה ראשונה. שיטה שנייה בזה זה הרב אוירבך, והרב משה לוי הולך עם זה חזק. אומר שמשערים את האווירים הקטנים ולא את האווירים הגדולים. והוא חישב ובדק, יצא לו שתי שליש משליש. זאת אומרת, אם אתה מחפש כזית, זה 18 גרם, ככה הוא אומר. מבחינת כזית שזה 30 גרם, יצא לו 18 גרם. בסדר? אז זה הרב משה לוי. וכנראה סבא ילך עם השיטה הזאת. אבל זה ברור שיש לזה נפח למלחמניה וללחם יותר מהרגיל. זה תוספתא, פת סופגנין, משתערת כמות שהוא. אי אפשר לשער את זה במשהו אחר. אז אם חזון עובדיה כותב לי שלחמניה 30 גרם מותר לאכול, זה ברור שיש פה טעות. לא שמו לב, זה דבר שחוסר שימת לב, לא שיש פה איזה משהו מיוחד. זה ברור שיש כאן בעיה בנפח, מה יש לדבר? אז כן, נכון? וזה החידוש של התוספתא, שמשערים אותו כמות שהיא. אם אתה תמעוך אותו, באמת זה רעיון, קח את הלחמניה, תמעוך אותו, תשבור לו את האווירים, תהפוך אותו לפית הדקה, אז יהיה פחות שיעור, לא יהיה לו נפח כל כך, אבל כשאתה אוכל אותו ומכניס אותו לפה בשעה שזה ככה גדול, אז זה מה שכתוב בתוספתא. מביא את זה במשנה ברורה בפוסקים, בסימן תפ"ו בהלכות מצה, שם המקור של הדברים. אז אל תגיד לי פה, חזון עובדיה חולק על כולם, בלי להביא מקורות, בלי כלום. ובו ברגע שבחזון עובדיה בתשובות בחלק ב' הוא כתב לי מפורש שהוכים מפי נפח. והעריך בזה ממש בהערה ארוכה שגרח דעת הרמב״ם והר"ן וכו' וכו', הוא לא מביא בכלל חולק על זה. אז הוא אומר לך, לא, תורה מסיני, חזון עובדיה כתב לי, נחמניה 30 גרם. הכל החולק עליו כחולק על השכינה. אז הוא אומר, אתה לא ציוו אותך להיות טיפש כמו שאומרים. תחשוב, זה לא בדיוק. אדם אוהב בדברים פשוטים. ואני מבין את זה, למה החכם שיושב לומד כל היום? מה אתה רוצה ממני? אבא היה צועק על זה כל הזמן. אבא, בוא, היה צועק על זה. אכן, בוא נסכם. גם אם אתה נותן לו 18 גרם לשיטות האגרות כמו משה והרב אלישי, הוא אכל כשיעור. אז למה לסבך את הבן אדם? הוא גם חולה שיש בו סכנה, מסכן, גם צריך לאכול, בסוף יאכל 9 גרם. מה עשית לו? לכן העצה יוצא, ועשיתי את זה עם הרבה חולים, וזה הצליח מאוד. נתת להם לאכול דברים של פירות וירקות שאין בהם בעיות של נפח. לקחת תפוחים, בננות, תמרים, אין בה איזה בעיות של נפח, וזה מיקס ממש מוצלח, אתה נותן לו 30 גרם, 28 גרם, הוא אוכל, שבע, מבסוט, מתקדם מעלה. יש לו מה לאכול. קרקר, זה גם מסבך אותי. שאומרים שזה חצי, פי 2, 15 גרם, מתוך 28 הוא יצליח לאכול רק 14 גרם. וקרקר מסבך אותי כי נשאר שאריות בשיניים. וכל פעם הוא צריך לנקות את הפה, למה? כי אם השאריות יישארו לו לפעם הבאה, הוא אכל שיעור. מצטרף להרבה פוסקים, מחלוקת. קיצור, זה לא מומלץ לאכול קמחים בכלל ביום כיפור. אני ניסיתי את זה עם חולים והם אכלו בצורה כזאת ואמרו שזה היה מוצלח מאוד. אין בעיה. זה בסדר גמור. תמרים, בננות ותפוחים. שוקולד גם אפשר. כן, תלוי אם יש לו סוכר או לא. זה גם, הרב אוירבך היה ממליץ על שוקולד. לפני החג חייבים לשקול. מי כותב ש... אבל יכול להתקלקל לו, יפתח בנגב, ותקלקל, התפוח יהיה שחור. זה לא פרקטי. לא לשקול ביום טוב לשבת.
לא, מפורש בספר, לכולי אלמה, כתוב בספר החינוך, שחולה שאוכל ביום הכיפורים חייב לשקול לפני שבת, לפני יום כיפור. זה השאלה, פה השאלה נשאלת. זה השאלה ליל הסדר, לא של יום כיפור. זה ברור בחינוך, ספר החינוך זה ראשון, זה ברור בחינוך שאסור לשקול שיעורים ביום כיפור. הוא אומר לי שהרב מחויב להכין אוכל ושתייה לפני החג כדי שלא יעבור אל איסור שקילה ביום כיפור. אז הם אומרים, כנראה אלה שרוצים להתיר במצא אומרים לך שזה תחויה וזה אוטרה, כאילו כל מיני תירוצים, כי יום כיפור זה לא יום טוב, זה שבת, אבל יום טוב הם מתירים אולי. זה הנידון, האם מה עושים בפסח, למה זה דומה? אבל לכולי אלמא יום כיפור אסור לשקול. מה זה אסור? אם הגעת למצב אתה חייב לשקול כדי לא לאכול כשיעור, עדיף לאכול, לעבור על איסור שקילה מאשר לאכול כשיעור. אבל לכתחילה החינוך מפורש אומר לי לשקול את זה לפני יום כיפור. לשקול לצורך מצווה זה סוגיה לא פשוטה. אבל הוא אוכל עכשיו לצורך מצווה, זה נפוך גם את הנפש. אתה רואה שהחינוך עושה? זה ראיה לאיסור, מה תענה? מי אמר שמותר? נכון? אז הוא מסתבך עם החינוך. הוא מביא את החינוך, הוא מנסה ליישב את זה. בתשובה שהוא מדבר על שקילת מצה, הוא מביא את החינוך שאסור לשקול ביום הכיפורים. הוא לא מתחמק מזה. הוא אומר שיש לי בעיה עם החינוך הזה. אז אני אגיד לך שיום כיפור זה יותר חמור, או שזה לא נקרא מצווה אלא אותרה, פיקוח נפש לא אותרה, דחויה. פיקוח אכילה ביום טוב, לשקול, אז הוא יגיד לך זה אותרה אולי. כי תירוצים דחוקים. אתה שואל אותי אם לשקול בליל הסדר? לא. אני אומר לא לשקול. למה? כי יש לנו גמרא מפורשת במסכת ביצה בדף כף א', שאסור, ומרן פוסק את זה בתף קובב, שאסור לשקול עיסה להפרשת חלה. מה תענה? לא, אני שואל אותך, לאלה שמתירים, למה לצורך הפרשת חלה אסור לשקול? מפורש, גמרא מפורשת ומרן מפורש, שאסור לשקול לצורך הפרשת חלה, מפורש. מה? בטח שכן, מפרשים חלה ביום טוב. עיסה? אז הוא שואל אותך, אני רוצה לשקול, לדעת אם יש פה קילו וחצי, הוא אומר לך, אסור לשקול. זה גמרא והלכה? אם תאמר שמותר לשקול לצורך מצווה, מה תאמר? טוב, עברנו לנושא אחר, בשביל מה? חבל על הזמן. איך הוא יעשה? יוסיף כמות. יעשה 2 קילו בטוח. עכשיו, שמעתי פה באיזה אחד החכמים פה, יש מקווה לעשות שבת הפרשת חלה, והוא אומר, 2 קילו 400, למה הבן שלך מחמיא? מה? מה אתה רוצה ממנו? אז הוא פוסק כמו הבן שלך, מה יש לך, בעיה איתו? הוא אומר, לא, אני לא מברך פה, עשו לו. השאלה יברך, אנחנו מברכים. אני אגיד לך, היום יש מחקר, כל התירוצים בדעת הבן איש חי זה בלוף אחד גדול. אנחנו היום אנחנו יודעים שהבן איש חי היה מחמיר בשיטות השיעורים כמו החזון איש. וככה גם הזבחי צדק. הם היו מחמירים בשיטת השיעורים כשיטת החזון איש. וגם רבי חיים פלאצ'י. ורב חיים נאי שחשב שרבי חיים פלאצ'י מקל וסובר שיעורים אחרים, הוא טעה. היום יודעים בבירור שזה טעות. גם רב חיים פלאצ'י, גם זבחי צדק וגם הבן איש חי סברו בעניין של הכזית והקבצה כשיטת הצלח והיו מחמירים בזה. יש ביניהם אפילו הבדלים קטנים בחומרות. זה שאלה במציאות, לא? כן, אנחנו לא הולכים איתם. זה שאלה במציאות, היום יודעים שהדירים ירד, היום יודעים שהזיתים הם קטנים, היום יודעים שהבצה זה קטן, אנחנו לא מתחשבים בדעתם. מאיפה זה? מאיפה? מה אני מברך? 25 גרם זה כזית, קצת יותר. בין 25 ל-26. חלה. חלה? פחות מקילו וחצי. אין לי פה. בטח. קילו 500 משהו, נכון? פחות מקילו 500. 400... תביא לי מחשבון. תעשה 520. תעשה 520 כפול 2.83. תעשה, נו. תעשה. כמה זה? קילו 400? בן איש חי מה דיבר? זהו, זה התשובה. קילו 471 אני אברך. שלא ישמעו, מה עדיין איתה? תכריח אנשים... מה אתה מכריח אנשים לפתוח להם את האוזניים? זהו מצב, זהו. מה אתה חושב, תשכנע מישהו? כל אחד חי את החיים שלו, הכל בסדר. שאלה במציאות, אז איפה המציאות האלה? זה המציאות. גם קילו וחצי, כן,
הלאה, בוא נמשיך. זהו, זהו, אין לנו הרבה זמן. מה? אומר לי, אה? כן. לחמניה יש יותר מ-30 גרם. ואם אני הולך לפי נפח, אז זה פי כמה. זה או שתי שליש ושליש לשיטת הרב משה לוי, תוסיף עוד שליש, אז זה 60, תוסיף שליש, כמה זה? זה נהיה 80. ואם זה לשיטת, החזון איש, ולשיטת הרב אלישיב והרב גרוט משה, אז זה פי 3. תבין, זה נהיה פי 3. מ-60 זה נהיה 180. אתה מבין? נחמניה מתוקה, כבר קבעת עליו סעודה. זה איפה הגעת? וזה מחלוקת אחרונים, מה זה בקטנה, כאילו, ממש אחרוני דורנו. זה השאלה. סבא אמר כן, שלא ייתכן לומר שעל אווירים מברכים. אבל זה מה שכתוב, אגרות משה והרב אלישיב פסקו את זה. אני לא באתי לפסוק עם אותם, אבל אתה לא יוצא מדי ספק. בוא נסכם שעל כל פנים יש לזה שתי שליש נפח. זה כן, שליש ודאי שזה מוריד. בקיצור, הכי טוב לא להתעסק עם קמחים. הכי טוב לאכול פירות, וכמו שאמרנו, וזה בסדר גמור. החולים שאכלו את זה היו מבסוטים, מרוצים, סוויים, זה קל, זה טוב, לא עושה עצירות ולא הפוך, זה מיזוג מאוד טוב, ממש הצליח. הכי טוב זה העצה הטובה שמומלצת. בוא נלך לשתייה. נכון, גם כשאתה אוכל 30 גרם. נכון. אתה רוצה להרגיש שכן אכלת? כן, תאכל שבוע. לא, תאכל שבוע פרוסה כל בוקר ככה, אתה תרגיש שאכלת טוב. הרגע, המאים שלך התרגלו לאכול קצת. אנחנו ממשיכים, שיעור שתייה. שיעור שתייה, כמה זה השיעור של שתייה? אומר מרן שהשיעור של שתייה זה פחות מרביעית. איפה זה? שיעור של שתייה. כן, מי לא לגמב, כמה זה, אומר מרן, כדי, אנו נוקטים שזה פחות מרוב רביעית. מרן אומר פה רביעית, בסימן, בהלכות של קידוש, הוא אמר לי רוב רביעית, שזה מלא לגמב, לכן אנחנו אומרים צריך שזה יהיה פחות מרוב רביעית, זה ההלכה. מרן פה כותב פחות מרביעית, אבל אנחנו יודעים שזה פחות מרוב רביעית, זה ההלכה. כמה זה פחות מרוב רביעית? כמה זה רביעית? 74 גרם. שום שאלות, זה המציאות. אם אני אומר שכזית זה 24, 25, 25 כפול 3, זהו, ביצה וחצי. ביצה זה 50, ביצה וחצי זה רביעית. 75 זה רביעית. 74 אפילו. בין 74 ל-75 זה רביעית. זה האמת. זה דברים ארוכים ועם הוכחות ברורות, זה המצב. רביעית, זה המצב. עכשיו... לא, לא, גם הוא חזר בו, סופר מה, והוא ראה את המחקרים, והוא אמר שהדירם ירד וזהו. אין מה לעשות, הדירם ירד. היה כאן טעויות עם הדירם, הכל בסדר. בוא נתקדם. עכשיו, כמה זה רביעית? 75. כמה זה חצי רביעית? 37 וחצי. והוא אומר לי, רוב רביעית זה אסור מהתורה, נכון? מה הוא אומר לי? רוב רביעית, נכון? רוב רביעית זה אסור מהתורה, מלא לגמר. כשאני מגיע לחצי, כבר אני מותר לי, אני לא אעשה חצי בדיוק כי זה על הגרמים, אני אעשה 35. 35 סיסי, אתה מסודר. יצא לנו 28 וחצי גרם באכילה, 35 גרם בשתייה. אחד לפי גודלו, לפי קוטנו, אבל פחות או יותר זה השיעור, נכון? אדם קטן יש לו בעיה, הוא צריך למדוד לבד. אדם קטן, בעניין הזה שמלא לגמב, אז זה לחי אחד, והגדול לפי גודלו, והקטון לפי קוטנו. כשיסלקנו לצד אחד, אין כמו גמב. אנשים קטנים, יהיה להם בעיה בזה. הם צריכים לדעת לשער את זה לפי דעתם, נכון. יעשה ניסיון, יכול לעשות גם בכיפור ניסיון. הכי טוב, בערב כיפור, חייבנו לעשות הכל בערב כיפור. הפחות או יותר ככה זה עובד. 35 סיסי בדרך כלל זה פחות מרוב רביעית, זה היה איתו. בסדר?
אני חושב שהשלוקים זה 30. מה שמחלקים שלוקים זה 30. עכשיו, כמה זמן צריך לשתות את זה? 10 דקות. 10 דקות. מרן סותר את עצמו. מרן סותר את עצמו. אומר, וישקו פחות מקשיור. וישקו בין שתייה לשתייה כדי אכילת 4 ביצים. מרן נחמיר לא רק 3 ביצים שזה עיקר הדין, וזה 2 עמודי הוראה. עוד נחמיר כשיטת רשי שזה 4 ביצים. חומרה על חומרה על חומרה. תדע לך, יש כלל בפוסקים, כלל מאוד חשוב, שמרן אוהב להחמיר. מרן החמיר פה חומרות מעל הראש. לא הלך לי עם 2 עמודי הוראה שאומרים שזה 3 ביצים. הלך לי על 4 ביצים, וגם כן עוד חומרה שבשתייה צריך שיהיה כדי אכילת פרס. הוא בעצמו סותר את עצמו, ובתף רש י' ב' הוא כתב מפורש שזה כמו שתייה בבת אחת. לא כדי אכילת פרס. כתבו האחרונים שאין פה סתירה, אלא כאן לכתחילה, כאן דיעבד. לכתחילה מחכים כדי אכילת פרס, אבל אם הוא לא יכול, אבל אם הוא לא יכול, שתי לגימות. אפילו שתי לגימות זה אפשר. יוצא ככה. הרי יש לנו גם מחלוקת כמה זה כדי אכילת פרס. 9 זה חומרה גדולה. ממש. הרבה מאוד. 7 זה הדעה האמצעית. יש דעה 6, 4, 5. זה הולך ויורד. אז כשאני אומר לבן אדם לשתות, אני מתחיל להחמיר עליו. אתה יכול כל 9 דקות? אומר לך לא. אז אתה יכול 7 דקות? לא. 6, 4, ככה אתה הולך איתו. עד שאומר לך, לא יכול כלום. אז הוא אומר, טוב, כל חצי דקה. חצי דקה מי לא יכול? מה יכול להגיד? שותה, חצי דקה מחכה, ממשיך. שותה 35 סיסי, כל חצי דקה. לא, קש זה כל הזמן, לא, צריך הפסקה. צריך שלא יהיה רצף, שיהיה הפסקה. שותה, מפסיק, שותה, מפסיק. ברגע שאתה שותה עם קש, זה רצף אחד, אני לא חושב שזה זה מותר. מה הכוונה? אחת אומרת, לא יכול, אבל הוא תשתה כמה. מה תשתה? נכון, אומרים, אנחנו עושים לו דרגות, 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 עד שאומרים, לא יכול, תשתה כמה שהוא רוצה. מה הכוונה? הכוונה... מה זה המציאות של אדם שלא יכול? כן. לא, איך שהוא, זה יכול שותה. לא, כי אחות מרבית אותה. כן. לא, אני לא רוצה שיעשה את זה. לא, שהוא יגיע למצב לא יכול, אני תמיד יכול להגיד לו את זה. כל חצי דקה, 35 סיסי, כל אחד יכול. אין מצב בעולם שמישהו לא יכול את זה. למה, מה קרה? מה? אני נותן לו לשתות בלי סוף. מה, הוא גמר? כמה ישתי? אני נותן לו לשתות בלי סוף. 35 סיסי כל רבע דקה אפילו. מה קרה? מה קרה? מה יכול להיות? לקחת כוס ולשתות ככה זה בורות. למה אתה עושה שטות? למה? שתי, לגימה, לגימה, שתי. רק מה, ראיתי את זה שזה קורה. אנשים שיש בהם סכנה וניסו להחמיר על עצמם. ואמרו שהוא לא ישתה והוא יחכה בעד שזה. הוא מגיע פתאום להתמוטטות, ואז הוא שותה כוס אחת שלמה בבת אחת, בלי לדבר מילה, אפשר לדבר איתו. כמעט הוא במצב גרוע מאוד. זה הגרוע. אנשים שיש בהם סכנה, הם צריכים לדעת להתחיל לשתות בזמן, ולא לחכות, לומר, רגע, אני רוצה להרוויח עוד קצת זמן, עוד קצת זמן. מה אתה לא? זה לא רווח, זה הפסד. כי בסוף הוא מתמוטט, והוא מגיע למצב שגם שותה בבת אחת, וגם נהיה חולה, ולא מרגיש טוב בכלל. שיחק עם עצמו. כן, שאלתי. דוקטור ניסים טוען שאפשר לצום. דוקטור ניסים. שכן לצום. קשה להגיד לו לצום, זה סתם. זה לא שיטה, זה שיטה של בלת ברירה. בלת ברירה, שבן אדם לא מסוגל, אז הוא אומר, תשתה ככה. אבל אם הוא מסוגל, נותנים לו 35 סיסי כל 10 דקות. אם הוא מסוגל 7, אם הוא מסוגל 6, יש רמות הלכתיות. כנראה שהוא צם, לא... תלוי אם הוא מורדם מונשם. זה הולך אז מה אתה רוצה? אם יש לו כאבי ראש... לא. מה הבעיה? אז מה תגידי, מה הוא? איפה הוא? בבית, כאבי ראש. מנונית. נו, ומה הוא עושה שם? יש לו חום? מה הוא? מה אני חושב שיכול לשש בו סכנה? הוא לא יכול לשש בו סכנה. הוא לא יכול לשאול סכנה. הרופאים לא יודעים, אני אגיד לך את האמת, הרופאים לא יודעים כלום. אף אחד לא יודע כלום. זה דבר שהוא לא ידוע, לא ברור, לא מחקרי, הוא משתנה כל הזמן. הנגיף משתנה, יש לו תופעות משונות, משתנות. הם לא יודעים, הם לא יוצאים ראש מהסיפור הזה בכלל. הם לא יודעים כלום, הרופאים לא יודעים כלום. זה מה האמת, זה האמת. אמת לאמיתו שלא יודעים כלום.
ברגע שלא יודעים כלום, אז תראה, תלוי איך האדם מרגיש, אם הוא מרגיש רגיל, קצת חום, קצת שיעול, יצום, מה קרה? מה? קורה כלום. אם הוא יתחיל להרגיש לא טוב, ממש, אתה מבין? הוא מתחיל להרגיש ממש לא טוב, אז יגיד לו, תתחיל לשתות, שיש לי ספק, אז כמו שכותב אור לציון, ואבא תמיד המשתמש מזה, לשתות מה שהוא אומר. מה זה מה שהוא אומר? כמו לענה. מה זה לענה? שיבה. קח שיבה, תחמם, תרתיח אותו במים, ותסנן אותו כמובן, זה מים מרים ביותר. כי אני לא רוצה לתת לו תימר. תימר, תימר זה משתן. קופאין זה מייבש ומשתן. זה לא כדאי. תימר לא כדאי. אני דואג לו, אני לא יכול לייבש אותו. זה מי שרוצה ויש לו ספקות בהלכה, יעשה שיבה מבעודיון, שעל הספקות שאולי יש לו איזה בעיה, והוא לא יודע רפואית מה לעשות. יש לנו הרבה פעמים בהלכה שהרופא אומר לא יודע גם. הם לא יודעים גם הרבה פעמים. דברים לא ברורים, הם לא יודעים להצביע לך כן או לא, לא יודעים. שלא יודעים, שותים מה שהוא אומר, פחות מכשיעור, טרדר הבנן, שלום על ישראל. זה מה שיש לנו פתרונות לאנשים שיש לנו בעיות איתם של חוסר מידע. אז אתה שואל אותי גם אנשים כאלה במצב הזה, אני אומר לו לצום, מתחיל להרגיש לא טוב, רואה הידרדרות במצב, אז שישתה מה שהוא אומר, פחות מכשיעור. אבל להגיד לו לאכול, לשתות רגיל, מה אני... מי יודע מה קורה פה? לא יודעים כלום. מה זה רגיל? אותו חולה, הוא לא רגיל, הוא יש לו... למה זה חולה? זה שאלה אם זה מוגדר כחולי שיש בו סכנה. זה חולי שיכול... יש אנשים שמתים ממנו. אבל הוא לא, הוא... היום כבר הגיעו למחקר כזה, תשמע, זה מחקר חדש, זה כל יום משתנה. עכשיו הם גילו שיש הבדל בקורונה כמה אתה נדבק. אם אדם נדבק ברמה גבוהה שחיידקים, הוא מרגיע להנשמה. אם אדם נדבק עם רמה נמוכה, הוא מקבל שפעת רגילה. אף אחד לא יודע, איך הוא מרגיש, זה הוא יודע. אין, לא יודעים כלום. וגם זה תלוי בגילאים. יש אנשים בגילאים מבוגרים יותר, זה יותר מסובך. זה מורכבות. בקיצור, הכי טוב שיש בעיות של מורכבות, לוקחים דבר מר, ופחות מקשיות, טרדר הבנן, בצורה כזאת, הוא מהתורה ודאי שזה טרדר הבנן. יותר קל לנו, יורד לנו העוצמה של העוקץ של הבעיה. זכו למצוות, זכו לשנים רבות, נעימות וטובות.